הרב הקדוש רבי ישראל מאיר אמר, כללו של דבר, האדם צריך לדעת שהוא בא לעולם הזה רק לזמן קצוב, זמן קצוב. כל אחד והזמן שלו שהשם גזר עליו בעולם הזה. והזמן הקצוב בעולם הזה זה בשביל תורה ומצוות, והעתיד הוא לחזור לעולם העליון לקבל שכרו. בעולם הזה הזמן קצר והמלאכה מרובה. יש הרבה מה לעשות, וכשאדם יבין את זה, הוא לא יבזבז זמן על שטויות. כי אם אדם נורמלי ישב היום, וישב ויעשה חשבון כמה מהיום שלו הוא מקדיש לתורה ולמצוות, וכמה מהזמן שלו לשטויות, הוא יראה שרוב הזמן העיקר שלו הולך לשטויות. רוב העולם חושב איך להתעשר עוד, בכדי לגנות עוד בתים ונכסים, בשביל ללבוש בגדים יותר יפים, בכדי ללכת לחופשות הכי טובות בעולם. אבל היום השם כבר שם אותנו במצב שונה לגמרי. נגמרו כל המשחקים האלו. האנשים חושבים רק לשרוד. המלחמה הזאת שינתה את הדרכים של רוב האנשים בלי שהם ירצו. פחות חושבים היום על הגשמיות, פחות על הגשמיות ויותר חושבים על החיים. הרוב מפחדים מהמצב במדינה, שלא יחסר להם אוכל וכדומה. זה נמצא שלאט לאט השם מוריד לנו את הגשמיות בלי שנרצה. דבר כזה לא היה אי פעם. אנשים מפחדים מה יהיה מחר. אבל תבינו טוב, אם אנחנו לא נתרחק לבד מהיצר הרע, השם ימצא את הדרכים שלו להרחיק את היצר הרע מאיתנו. וכבר יש מלא הפסקות חשמל לאנשים במדינה, ויש בעיות באינטרנט לחלק מהאנשים, ויש כל מיני זיהומים ומחלות שלא נדע בעזה, שמסכנים את כולם, השם ישמור ויציל. השם מראה לנו את הסכנה, שהסכנה היא אמיתית, ואנחנו צריכים להבין את זה ולהתעורר, שכל אחד יציל את עצמו ומשפחתו. איך יציל? יתרחק מאבלי העולם הזה ומהיצר הרע. למשל, הפתח הראשון של היצר הרע הוא דרך העיניים. כל מה שאדם רואה הוא חומד ומתאווה אליו בליבו. העין רואה והלב חומד. והסמארטפונים, כל הסמארטפונים שאנשים מחזיקים בידם ללא גדרים, הם בקלות פוגמים שלא יהיה בעיניים. ואז מה שקורה, אדם בורא מקדרגים. תמיד תזכרו, אומר הרב ישראל מאיר עליו השלום, שמכל דיבור של תורה שמקיים בו מצוות עשה של לימוד תורה, נברא לו פרקליט אחד, והם המלאכים הטובים והנאמנים של האדם. ומכל דיבור אסור שהוא מדבר, נברא קטגור שאלו מלאכים רעים. ובשעה אחת אדם יכול לדבר כמה מאות דיבורים של איסור, כמו שקר וליצנות ורכילות ולשון הרע, וחבל, חבל מאוד. מושב ליצים זה כל מקום שיש בו אנשים שלא מדברים בדברי תורה ומדברים שטויות והבלי העולם הזה. מקטרגים זה דבר מאוד מסוכן. אבון ליצנות זה לא דבר פשוט. הוא אחד מן הארבע אבונות שאינם מקבלים פני השכינה. עבור זה, כמו שאמרו חז"ל בסוטה מ"ב, עוד הוא מחטיא את הרבים שמסבב אותם להרבות בליצנות, וידוע גודל העונש של מחטיא את הרבים שאין מספיקין בידו לעשות תשובה על זה. יש איסור ממש להתעסק בדברים בטלים שרוב העולם מתעסק היום. ואפילו בזמן שאדם מתעסק, אפילו שלא היה בו דבר איסור, הוא מאבד את העת שיכול לעסוק בתורה ולקנות לו חיי העולם הבא. לעשות דברים בטלים זה סתם בזבוז זמן שאין בו תועלת. ויש עוד איסור. בוא ונגיד אדם יושב בחבורה, לא משנה איפה, הוא יושב עם החבר'ה שלו. ואפילו שהוא לא מתלוצץ איתם, הוא רק יושב בחברתם, הוא עובר על איסור גמור. כפי שמובא בספר אבות דרבי נתן פרק למד משנה ג', המדבק עצמו לעוברי עבירה, אף על פי שאינו עושה כמעשיהם, הוא מקבל פורענות, עונש כיוצא בהם. אפילו שאדם לא עושה מה שהחברים שלו עושים, אבל הוא מסתובב איתם, הוא מקבל עונש כאילו הוא עושה כמוהם. מפחיד. יום יבוא, שאדם יגיע למעלה, יראו לו כל מיני דברים רעים שהוא עשה, והוא יגיד, אני לא עשיתי את זה. אני לא עשיתי את זה. ואז יראו לו כל מיני סרטונים, איך שהוא יסתובב עם כל מיני אנשים, וכולי וכולי וכולי, מפחיד. שוב, יותר מזה, כשאדם נמצא עם אנשים
שעוברים עבירה, אפילו שהוא לא עושה מה שהם עושים, הוא רק נמצא איתם. עם אנשים שלא שומרים מצוות ועושים עבירות, הוא מקבל פורענות כמוהם. בגלל זה חשוב להתרחק ממושב ליצים כמו אש. כולנו ערבים זה לזה. וגם הוא יענש על זה שהוא מבטל לימוד תורה. במסכת כתובות ה' א' מובה, שלעולם לא ישמיע אדם לאוזניו דברים בטלים. כשם ששכר תלמוד תורה גדול מכל המצוות, כך עונש ביטול תורה גדול מכל העוונות. כל האפליקציות למיניהם שקיימים היום הם מושב ליצים גמור. כל האפליקציות למיניהם אין לזה שכר ויש לזה עונש שלא יהיה. תמחקו את הכל ואל תעלו שום תמונות לאינטרנט. יש המון נשים היום שמספרים סיפורים, בפרט עכשיו עם המלחמה וכל מה שקורה, הן מדברות לתוך המצלמה והן חושבות שהן עושות את הדבר הנכון. וזה אסור. צריך להוריד את כל התמונות של נשים וסרטונים מהאינטרנט. אם אנחנו עדיין במלחמה, זה אומר שיש כאן סיבה, אין סתם, לא סתם זורקים עלינו טילים. השם מבקש שנהיה צנועים, שנשמור את העיניים, את הברית ואת הלשון. כשאישה מעלה את התמונות הלא צנועות שלה לאינטרנט, אפילו שיש לה כיסוי ראש ורואים רק את הפנים, זה אסור. ויותר מזה, תבינו טוב, כל מה שאנחנו אומרים, אין כאן אופציה. אדם לא יכול להימלט מהקדוש ברוך הוא והבית דין של מעלה. כולם יעברו שם בסוף. כולם אחר 120 שנה. אי אפשר ללכת נגד הקדוש ברוך הוא ותורתו. אין כאן אופציה. הדברים שכרגע עומדים בפתח זה באמת סכנה שמרחפת על כל עם ישראל. הרשעים הם בובות והשם משתמש בבובות. אבל אנחנו צריכים לבחור בטוב ולהתרחק מהרע. ובעזרת השם כולנו ננצל ממלכות הרשעה שכרגע מנהלת את הכל, כולל את המלחמה בעזה ובצפון. שנזכה להתרחק ממושב ליצים ולחזור להשם יתברך ולקיים מצוות בקדושה ובטהרה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.